הגענו לאינטגרל של שורש, אז תרשמו גם, ורשמתי נזכור את הכלל. בשביל לחשב אינטגרל של שורש צריך לזכור את הכלל הבא, שהוא כלל ששייך לחוקי חזקות, והוא אומר את הדבר הבא, ששורש x בחזקת n והמעלה של השורש m שווה ל-x. עכשיו תראו מה שצריך לעשות. בחזקה כאן יהיה הבפנים לחלק לחוץ. החזקה לחלק למעלת השורש. זה יראה כך. n לחלק ל-m. זה כלל שלמדנו אותו בחזרה לאלגברה בחוקי חזקות. ומי שרואה את זה פעם ראשונה, אז עוד מעט הוא יראה כשאני אשתמש בו איך משתמשים בכלל. חוץ מזה אני מזכיר לכם, כבר דיברנו ש... עוד כללי חזקות שכבר דיברנו עליהם, שאחד לחלק ל-x בחזקת n שווה ל-x במינוס n. צריך גם לזכור את הכלל הזה באופן כללי, וצריך לזכור גם ש-xn כפול xm שווה ל-xn ועוד m. כלומר, כשיש מכפלה עם חזקה n ועם חזקה m, והבסיס הוא אותו בסיס, אז פשוט מחברים את החזקות. אוקיי? אז זה התזכורות. בואו נעשה דוגמאות. בשביל לחשב אינטגרל של שורש, אנחנו נעזר בכללי החזקות, ובנוסף, נעזר בכלל של אינטגרל על חזקה. אותו כלל שחוזר על עצמו כל הזמן, שאומר לנו שאינטגרל של x בחזקת n dx, שווה ל-x בחזקת n פלוס 1, x בחזקת n פלוס 1 לחלק ל-n ועוד 1, כל זה ועוד c, והכלל שמקביל לו על ביטוי ליניארי, על ביטוי ממעלה ראשונה, הוא הכלל הבא, שלמדנו כבר ותרגלנו כבר. אינטגרל של ax ועוד b בחזקת n dx שווה, אז כמו שאמרנו, מעתיקים את הביטוי כמו שהוא, ax ועוד b בחזקת n, מוסיפים אחת לחזקה פה, כמו כן רושמים n פלוס אחת במכנה, כלומר למטה, פה, וצריך לזכור שבנוסף צריך להכפיל פה את המכנה במקדם של x. מי הוא המקדם של x? a הוא המקדם של x, כלומר כפול a, פלוס c, רושם פלוס c. אז זאת הטבלה הרגילה שאיתה אנחנו עובדים. החידוש היחיד פה שאני הולך לחדש זה שימוש בכלל של השורש, של, שבאמצעותו מאמרים שורש לצורת חזקה. בואו נעשה דוגמאות וזה יהיה ברור. אינטגרל של שורש x dx. תראו, כאשר על x לא רשום מהי המעלה, מהי החזקה, מותר לנו להוסיף 1. x זה כמו x בחזקת 1. אז אני רושם כאן 1. כמו כן, לא רשום לנו מה מעלת השורש. כאשר לא רשום מה מעלת השורש, אז מותר לנו להוסיף 2. המצב שלא רשום והמצב שרשום מעלה 2 זה אותו הדבר. בשורשים, אם לא רשום מה מעלת השורש, אז המעלה היא 2. אז סך הכל רשמתי בצורה מפורשת את החזקות. כעת, בואו נשתמש בכלל הזה. מה הכלל הזה אומר לנו? הוא אומר לנו שאם אנחנו רוצים להמיר שורש לצורת חזקה, אפשר. איך עושים זאת? זה רושם כאן שווה לאינטגרל dx. אני רק עובד כרגע על הביטוי הפנימי. אני רוצה להמיר את השורש הזה לצורת חזקה. אז אני מעתיק את ה-x. אחרי זה אתם רואים יש פה שבר כזה למעלה בחזקה. אני עושה פה שבר למעלה. וצריך לעשות מה שבפנים, המעלה על x לחלק למה שבחוץ. n לחלק ל-m. אז במקרה שלנו זה 1, מה שבפנים,
כן? N זה מה שבפנים, אני מדגיש לכם, לחלק למה שבחוץ, ל-M. אז זה 1 לחלק ל-2. אז כמו שאתם רואים, בשלב הראשון אני ממיר, מחליף את הצורה מצורה של שורש לצורה של חזקה. ואני נעזר בכלל הזה. את אני יכול להפעיל את האינטגרל, אני יכול לבצע אינטגרציה, מאחר שזה בדיוק בצורה של x בחזקת משהו, x בחזקת משהו. בואו נעשה את זה. כמו שאנחנו עשינו את זה עד עכשיו, מההתחלה, כמו שלמדנו. זה חוזר על עצמו כל הזמן. אז אני מעתיק את ה-x בחזקת חצי, ומוסיף אחת לחזקה, כפי שהכלל אומר, ובמכנה אני רושם את אותו דבר, חצי פלוס אחת. ועוד C. אם כך, מה קיבלנו? קיבלנו שזה שווה ל-x. עכשיו, מה זה חצי ועוד אחת? זה אחת וחצי. אפשר לעשות את זה גם במחשבון. והמחשבון ייתן לכם 3 לחלק ל-2. ובמכנה, שמתי את זה בצורה טיפה יותר קו הלכנוס, שיהיה יותר ברור כי צפוף פה, ובמכנה זה גם 3 לחלק ל-2. ועוד C. עכשיו תראו, כעיקרון סיימנו, ורוב תרגילי הבגרות זה מספיק, כי לאחר מכן אנחנו נתקתק במחשבון. אבל אפשר להמשיך עוד שלב. לפני כן, מי ששואל את עצמו איך מחצי פלוס אחת הגעתי לשלוש לחלק לשתיים, אפשר לעשות חישוב פשוט מאוד במחשבון. איך עושים את זה במחשבון? אני רק רוצה לחזק, אם מישהו עדיין לא יודע איך להשתמש במחשבון, חצי פלוס אחת, איך מבצעים את זה במחשבון? אחת לחלק ל-2, שזה החצי, פלוס אחת, שווה, ולאחר מכן לוחצים במחשבון על כפתור ABC. ABC יהפוך את זה לשבר, ונקבל 3 לחלק ל-2. נקבל פה 3, כזה מקף 2. אז כך אפשר לעשות את זה, או אפשר לעשות חיבור שברים, כמו שלמדנו מחזרה על אלגברה, או במחשבון, או לרשום 1.5. בואו נמשיך. עכשיו, תראו, אפשר עוד טיפה לסדר את זה, אפשר לעצור כך, ובבגרות, בהמשך, בחישובי שטחים, תראו שזה לא קריטי. כי מפה אפשר להמשיך עם המחשבון, כשנגיע לתרגילים מתקדמים, לתרגילי בגרות. אבל בכל זאת, אם רוצים לסדר את זה יותר, אפשר ללכת עוד קצת קדימה. תראו, יש לנו פה 3 לחלק ל-2 במכנה. אפשר להוסיף פה 1 מטעמי הדרכה, ואז אני יכול לחשב כמה זה 1 לחלק ל-3 לחלק ל-2. אפשר לתקתק את זה גם במחשבון, 1 לחלק ל-3 לחלק ל-2 שווה, וכפתור ABC במחשבון. אז אם תתקתקו 1 לחלק ל, פה עם סוגריים, 3 לחלק ל-2 ABC, המחשבון ירשום לכם 2/3. כלומר, תקבלו 2/3 x בחזקת 3 לחלק ל-2 פלוס c. אגב, יש גם כלל שאומר, אם יש לכם 1 לחלק ל-a לחלק ל-b, אז זה פשוט מתהפך. כמו שאתם רואים, תקבלו פה 2/3. במקום 3 לחלק ל-2, זה הופך להיות 2/3. וזה מבלי להשתמש במחשבון. עוד אופציה. עכשיו בואו נמשיך עוד שלב. אז הבנו ש-1 לחלק ל-3 לחלק ל-2, זה פשוט מתהפך ל-2/3. או באמצעות כלל, או באמצעות המחשבון. עוד דבר שאפשר לעשות, לחזור לצורה של שורש. זה שווה ל-2/3. כאשר אני רוצה להחזיר את x בחזקת 3 לחלק ל-2 לשורש, אני נעזר בכלל, אבל הפעם בכיוון השני. איך זה ייראה? אני מסמן את השורש, רושם את ה-x, ונשאר לי רק להחליט מה החזקה כאן ומה החזקה כאן. מה שנמצא למעלה, השלוש שנמצא למעלה, יהיה כאן. כי זה הכלל. מה שנמצא כאן, ה-n, נמצא פה. ומה שנמצא למטה, 2, נמצא פה. ועוד C. כמובן שאפשר לוותר על ה-2, כי אמרנו, מקובל, כמו שלא רושמים את x בחזקת 1, שורש אין טעם לרשום שהוא ממעלה שנייה.
אפשר לרשום את זה כך או להוריד את השתיים. אז סיימנו עם הדוגמה הזאת, הסברתי את זה בעריכות, אבל באמת שזה לא סיפור, סך הכל צריך לעבור לצורה של חזקה, ולהפעיל את האינטגרל של חזקה. מבחינתי, אתם יכולים גם לעצור פה. והדבר הזה אפשר לקחת אותו כהעשרה. זה אגב, הסבר למחשבון. אז בשביל לא לבלבל, הקפתי את זה. מפה, עברנו לפה. בואו נעשה עוד דוגמה, אני מוחק, תסיימו להעתיק בבקשה.